באופן מפתיע וכואב, רופא יקר שבדיוק סיים את ההתמחות והיה לפניו עתיד מזהיר בכירורגיית אורתופדית כף יד, דוקטור תמיר פרי. אנחנו שמחים כבוד לנו לארח את המשפחה. אני מזמין את דוקטור ניצה נוימן לשאת דברים לזכרו. אני רוצה לבקש מפרופסור אלתרמן שיעלה. המצגת הוכנה על ידי המתמחים במחלקה האורתופדית. יום בעצם מאוד מכובד, מאוד שמח לחלק וגם קשה לאחרים. אנחנו בחרנו בכל זאת להזמין אתכם ולציין את זה, כי תמיר היה חלק בלתי נפרד מהמוסד שלנו. אז כמו שאתם רואים, בעצם תמיר כבר סיים את בחינות ההתמחות שלו, והיה לו כבר אישור תואר מומחה. כמו שאתם רואים, זו התמונה של תמיר, והאח שלו שהיה כאן גם יש דמיון מפליא ומדהים ביניהם. תמיר נולד ב-1979 ונפטר, נהרג ב-2013. הוא היה מתמחה בכיר בחטיבה האורתופדית במרכז הרפואי שלנו. הוא היה אחראי על הוראה במחלקה, וכמי שאהב את המקצוע בכל נימי נפשו, השתדל להטמיע במתמחים הצעירים את הצימאון לידע והאהבה לחדר ניתוח. מותר לציין שהוא כבר עצמאי כמה שנים טובות בחדר ניתוח, ובעצם היה לו יכולת כירורגית מעולה. המחלקה בעצם החליטה לייעד אותו לניתוחי כף יד, ובעצם כמה חודשים לפני שהוא נפטר הוא עבר את מבחן שלב ב' בהצטיינות. היה אמור לנסוע למאונט סיני להתמחות בניתוחי גפה עליונה בבית החולים, ואחר כך לחזור אלינו כמומחה בניתוחי כף יד. תמיר הותיר אחריו אישה ושני ילדים, הרבה חברים אוהבים, במחלקה אורתופדית אחת שמרגישה בעצם יתומה. אני רוצה לקרוא לכם לעלות לבמה. מנהל המחלקה, מנהל בית החולים, יעניקו לכם תעודה. אז אני מתכבדת להזמין אתכם. בעצם שילד נולד באופן אינסטינקטיבי, ההורים לא מתכננים, באופן אינסטינקטיבי, הם יודעים שמייצרים שמחרי שיהיה לו זמן שהילד שלו יגלה אותו. זה קרה עכשיו. אנחנו כמוסד עם המחלקה ועם האוניברסיטה ועם המשפחה נעשה חשיבה בעצם איך אנחנו נוכל להנציח את תמיר למען הדורות הבאים של המתמחים, ואנחנו בעצם נחשוב ביחד מה אנחנו עושים ונפתח מעין מסורת שבעצם בעזרתה נוכל להנציח אותו. יאללה, בבקשה. מעבר חד, אנחנו חוזרים לטקס מצטיינים.